היי גייז, מה קורה? מה העניינים? תודה שחזרתם לעוד סרטון. אני הוצאתי כל כך הרבה כסף בשביל הסרטון הזה, אז אני ממש מקווה שאתם מעריכים. חזרתי מאילת, היינו באילת, סופש, you know, ולוגים, behind the backsheets, אם לא יצא לכם לראות, כנסו לראות. אני קניתי דברים מאוד מאוד יקרים, כי הרגשתי שאני חייבת. כל מה שיצא לי לנסות מדייסון, אני ממש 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 מרוצה. העניין הוא שפה, ודיברתי על זה גם בוולוג שלי, לא יצא לי לנסות לא את הפן ולא את האיר-אפ של דייסון, וכל הזמן שואלים אותי מה דעתי ואם אני חושבת שזה שווה את המחיר, וזה כאילו לא בסדר שכאילו a beauty guru has never tried the Dyson, you know? אז הוצאתי באמת המון כסף בשביל לנסות, להגיד לכם מה דעתי, ומקווה מאוד שאני אוהב את המוצר. דייסון איירוואפ עולה, כאילו אני קניתי את הקומפליט, שזה הסט שמגיע עם הכל, עם כל התוספות, הוא עולה 2,500 שקל, אבל בגלל שקניתי אותו באילת, אז הוא היה ללא מעם, אז זה יצא לי 2,000, אז זה עדיין נורא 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 יקר בשביל מכשיר שיער, אבל לפחות חסכתי קצת, נכון? קצת. אתם יודעים מה אני הרגע קולטת? שכאילו זו הוצאה עסקית ומוכרת, כי אני מצלמת את זה לסרטון, אז יכול להיות שזה לא באמת משנה, ויכלתי להזדקות על מע"מ גם ככה. אוקיי, whatever. נשאל את הרואה חשבון. אז מה הקטע פה? יש להם את הקוונדה טכנולוגי, בעצם כאילו זה באמת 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 משהו ששונה. דייסון, כל הקטע שלהם, זה שהם בעצם מפתחים טכנולוגיות, וזה לא רק מעצב שיער. זאת אומרת, יש כאן באמת טכנולוגיה חדשנית, מהפכנית. טוב, אני הולך להוציא את זה כבר מהקופסה, כי יאללה, let's get into this. זה מגיע בתוך קייס מטורף. לפן אפשר ב-250 שקל לקנות גם את הקייס, אבל אני לא באמת צריכה את הקייס הזה, והאמת שנגיד אם אני הולכת לנסיעה או משהו כזה, אני לא באמת אקח את זה איתי כי זה עצום, אבל זה מאוד מאוד יפה ופרקטי ונוח כאילו להחזן את זה ככה בבית. משאר אתם מכירים את זה שיש לכם מגירה עם כל ה-hair tools וכאלה והכל כזה זרוק וקבלים ובלגן. אני אישית ממש אהבתי את הצבע הזה של הקופסה, זה כזה מזכיר לי קצת הרמס, you know, זה נורא כזה יוקרתי, אבל אני כן רוצה להגיד שלפן יש לזה בקופסה ורודה, וכנראה שאם הייתה לי בחירה הייתי בוחרת קופסה ורודה, אבל whatever, that's besides the point. אתם רואים שזה ממש אנבוקסינג יחד איתכם, עוד לא פתחתי, עוד לא הסתכלתי, אז זה ממש מרגש אותי. אני מתה על הצבעים האלה של האפור והוורוד, יש לי את המחליק של דייסון, שאגב אני ממש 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 אוהבת אותו, הוא באמת אחד המחליקים הטובים שיצא לי לנסות, ויצא לי לנסות מחליקים בחיי. אני אוהבת מאוד את המחליק, ובגלל זה אני כאילו חושבת שאני אוהב את זה, אבל I don't know, I've heard mixed things, mixed things. Let's take it out. Let's take it out. We're Canadians, so we don't take it out. Take it out. זה בעצם המכשיר עם כל הכפתורים, חם, קר, ובעצם מקבלים פה כל מיני תוספות שאפשר פשוט ממה שהבנתי. כן, רק זהו. Oh, that was easy. אני אגיד לכם איך הם קוראים לכל תוספת. This is smooth straighter style. אז זה בשביל כאילו לעשות שיער חלק. בוא נראה איך מורידים את זה. lock unlock. אוקיי, so unlock. יפ, אופ, זה היה קל. רגע, למה יש שניים? זה ורוד. כן, אוקיי, smoother. זה straighter style with less frizz. אז זה מאוד מאוד דומה, אבל הם שונים. נשחק עם זה, ננסה להבין למה הם שונים. יש את ה-round brush, כמובן שזה נותן אפקט כמו פן, like a blow dry. adds volume and shape. וכמובן יש לנו את ה-wraps. שימו לב שיש ארבע, כי יש שניים דקים קטנים יותר, ויש שניים עבים יותר, ולמה יש שניים? בגלל החץ. אז בעצם, אם אתם רוצים את זה away from your face, אז נגיד בצד הזה אני אשתמש בזה, ואז בצד הזה, רגע, yes, yes, אני אשתמש בזה. אז זה משהו שכאילו טיפונת מעצבן, שנגיד צריך להחליף ביניהם את הצד. הייתי פשוט מעדיפה אם נגיד היה כפתור שפשוט מחליף לו אולי את הצד, כאילו לוחצים ואז הוא משנה
כיוון או משהו כזה, אבל לא נורא, אנחנו כנראה נסתדר. מה עוד יש כאן בקופסה? כמובן ספר שמסביר לי, וגם את המייבש שיער, שבעצם המייבש הוא מזכיר מבחינת טכנולוגיה, ואתם רואים, זה נראה ממש כמו, נכון, יש לי את לא מעברר, נו, מתאר אוויר של דייסון שאני מתה עליו, הוא מדהים, אז זה נראה כמו, וגם יש כמובן את הפן שלהם שהוא עגול, אז זה כאילו כנראה אותה טכנולוגיה, פשוט הבנתי שזה קצת פחות עוצמתי, והמטרה של זה זה בגלל ש... אתם אמורים מתוך הערכה הזו לעשות את כל העיצוב. נגיד אחד הדברים שאני עושה כשאני עושה לעצמי בייביליס, זה שאני חופפת יום לפני בעצם שאני רוצה לעשות בייביליס, אני נותנת לשיער שלי להתייבש טבעי לגמרי, ולמחרת אני עושה את זה. למה? כי אני לא אוהבת להפעיל המון המון חום כדי גם לייבש את השיער לגמרי, ואז לעשות את, את הבייביליס, או את המחליק לצורך העניין. אז פה אפשר להשתמש במכשיר הזה כשהשיער הוא לח, לא רטוב, לח, ולכן יש כאן את הפן הזה שאפשר מאוד מהר כזה לייבש אותו עד 70-80 אחוז יבש, ואז בעצם עושים את העיצוב. חקרתי את זה כי לא הייתי בטוחה, נגיד אתמול חפפתי, אז השיער שלי התייבש כבר לגמרי, ככה הוא מתייבש טבעי. השיער שלי, כמו שאתם רואים, הוא מאוד מאוד חלק, פשוט הוא היה כזה בקוקו, אז יש לו את הפס, אבל השיער שלי מאוד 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 חלק, ודי נראה כאילו עשו עליו פן, ולכן אני מאוד מאוד אוהבת לעשות לעצמי בייביליס, כי תמיד אנשים אוהבים לעשות את מה שלא טבעי להם, you know, זה כך זה. התלהבתי מזה שאני לא אצטרך לעשות את זה בכל כך הרבה פרוצדורות, זאת אומרת, לא קודם ייבוש ואז להשתמש, אלא אפשר להשתמש בזה כשהוא עדיין לח, אבל השיער שלי כבר הספיק להתייבש, אז אני חשבתי לעצמי, רגע, האם אני צריכה להרטיב עכשיו את השיער? והסתכלתי קצת בגוגל והבנתי שבגלל שהמכשיר עובד בעצם על עדים, אז כן, צריך שיהיה קצת לחות בשיער, ואני תכף אלך ואני אשפריץ טיפה כאילו עם שפריצר את השיער שלי, כדי שהוא יהיה טיפה לח, כדי שבאמת נראה את התוצאות ואיך הוא עובד. אז שתדעו את זה, לא מתאים על שיער יבש לגמרי. מבחינת הטכנולוגיה, קוונדה, בואו נראה איך הם קוראים לזה. A continuous flow of air forms around the barrel, attracting hair to its surface, creating voluminous curls and waves without extreme heat. כל הקטע ושאגב גם במחליק, אחד הדברים שבעצם דייסון ממש שם דגש עליו, זה העניין הזה של הוויסות, יש בפנים ויסות של הטמפרטורה, כדי שזה לא ישרוף את השיער, ובתור מישהי שעושה בייביליס די הרבה, אז כל החום הזה באמת פוגע בשיער, ואם יש מכשיר שיכול לעזור למנוע נזק, אני תמיד בעד. האם המכשיר הזה שווה 2,500 שקל? מיד אנחנו נגלה. אוקיי, אז אנחנו הולכים להתחיל בלהרטיב את השיער שלי קצת, ואני הולכת להגיד לכם את האמת, אין לי בקבוק שפריצר, אז אני הולכת להשתמש פשוט בפריימר וואטר של סמאשבוקס. Don't tell! יכול להיות שהקצת גליצרין שגם יש בתוך הדבר הזה יעזור לעמוד במקום, who knows. Very expensive water. נבריש את השיער. I am excited to try this. טוב, אנחנו צריכים להכניס את זה לחשמל, כי בשביל שזה יעבוד, זה מומלץ מאוד שיהיה מחובר לחשמל. נכון? הקבל מאוד ארוך, זה מעולה. בוא נעשה עם הגדול, ואז נדליק אותך. אוקיי! זה פן. אוקיי, הבנתי. טוב, באמצע מדליקים אותו, ומומלץ אחרי שעושים את זה, אז בסוף לתת לזה כזה cool shot, אז מרימים את זה למעלה, ואז זה מוציא אוויר קר. אוקיי, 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 בוא נשפריץ עוד קצת פה. רגע, בוא נראה איזה צד לקחתי. לקחתי את הצד הזה. אתם רואים? אני רוצה את זה החוצה מהפנים, אז אני הולכת לעשות מפה. אוקיי, אז נתחיל פה. נשפריץ טיפה. ולתת לזה פשוט לתפוס את ה... אוי, זה חם, מרגישים את החום. אוקיי, עושים ככה ואז אני שם את הקר. זה קר. כמה רעש זה עושה, אבל זה עושה מלא רעש. אוקיי. חיביתי, בוא נראה. That she works. Yeah. האמת, מה שיכול להיות גם יפה,
זה להחליף ולעשות כאילו חלק גדולים, חלק קטנים, אבל let's keep going, let's keep going. אני לא יודעת כמה זמן אני צריכה להשאיר את זה גם על החום וגם על הקור, אז אנחנו... That really works. עכשיו זה הרבה יותר מהיר ממה שחשבתי. רגע, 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 רגע. כאילו צריך ללמוד את זה, צריך להתרגל. אבל... הנה, אתם רואים? זה לא תפסתי פה טוב. רגע, בואו נעשה את זה עוד פעם. לא, לגמרי יש פה כאילו עניין של למידה. צריך להתרגל לדבר הזה. בהתחלה זה קצת מוזר. ואני מניחה שאם השיער שלי היה באמת יותר לך, זה היה מרזיק כאילו יותר. Oh my God, so cool. כאילו הרעש קצת מעצבן, נגיד תחשבו שאני הרבה פעמים עושה בייביליס או דברים כאלה, כשהילדים שלי ישנים, נגיד או מוקדם בבוקר או מאוחר בערב, אז נגיד זה קצת מעצבן שזה עושה רעש, אבל זה מייבש את השיער תוך כדי, so like די הגיוני. מה שכן, זה כאילו חם, מרגישים את החום, אבל זה לא... זה לא חם שכאילו ברמה שלה אני אשרוף את עצמי. אתם מבינים מה אני אומרת? רגע, בואו נראה אם אני עושה ככה. יו, וזה מגניב, ותחשבו, השיער שלי כאילו הוא לא ממש רטוב. אבל הנה, אתם רואים עכשיו נגיד סתם עוד משהו מעצבן, הייתי רוצה לעבור ולעשות פה, ואני לא יכולה, כי כאילו בשביל לעשות את זה אני צריכה להוריד ולהחליף עכשיו, אז אני כאילו חייבת לסיים את הצד הזה לפני שאני עוברת הלאה. אני גם לא כל כך יודעת איך מגיעים ממש צמוד לקרקפת, אנחנו נלמד את זה תוך כדי. אני מרזיקה משהו כמו 6-7 שניות, עושה את הקר, מרזיקה עוד איזה 6-7 שניות, מחבה, משחררת. That is a serious curl. בואו נעבור לצד השני, עכשיו נגיד, אם אני מרזיקה כאילו מהסוף, אז זה לא נורא חם. טוב, בואו נעשה אולי בצד הזה מהקטנים ונראה את ההבדל. מה שממש מגניב, ולא חשבתי שזה יהיה עד כדי כך, זה ממש כאילו תופס את השיער ומסובב אותו מסביב. סופר קול, באמת. נו, הנה, החלפתי לאותו זה... החלפתי לאותו צד. קצת מבלבל הקטע עם החצים, אבל גם זה ניתן להתרגל. אז אתם רואים, לקחתי חצים שכאילו הצידה מהפנים שלי. מה אם אני אעשה ככה? אוי, זה גם עובד. איזה מגניב. אפשר כאילו גם וגם. אוקיי. אני לא כל כך הבנתי, כאילו רגע, אם פה עשיתי ככה, אז כאילו פה, האיר-אפ צריך להיות מאחורה ולתפוס אותו. אוקיי. זה קצת קשה לי בצד הזה. בוא נראה. הנה. אוקיי, הייתי צריכה להבין, כאילו לוקח, יש את הרגע הזה שצריך כאילו ללמוד איך זה תופס את זה. אוקיי, זה מתחיל להיות לי חם, בוא נשים קר, זה מחמם לי את העגילים. ונחבא. That's a serious curl though. מה שכן, זה נראה לי קצת באונצי לי מדי, אז אני הולכת לעבור בחזרה לגדול. גם לדעתי זה ייקח לי כרגע יותר מדי זמן. רגע, זה? לא. זה לא, כן. כאילו כרגע זה לוקח לי הרבה זמן כי שוב אני לומדת את זה, אבל כנראה שאחרי שאני יכיר את המכשיר הזה טוב, זה דווקא נראה לי משהו שיכול לעבוד די מהר. What the hell is that? לא, אני גם רוצה ללמוד את זה. כי אני יודעת למה זה קרה, כי כאילו אני ליפפתי מהאמצע, לא טוב. צריך לתת לו פשוט לעשות את שלו. בואו נוריד עוד קצת. זה מגניב שזה, כמו שאמרתי, זה חם, אבל אני מניחה את זה כאילו על הרגליים שלי, על המכנסיים, וזה לא שורף אותי או משהו כזה. אז ככה באמת אני מרגישה בטוחה שזה לא באמת שורף לי את השיער. אז הנה, נגיד עכשיו אבל, כאילו, בא לי להתחיל עוד פעם מהצד הזה, אז מה, אני אחליף אותו? לא, אז אני אעשה עכשיו את הצד הזה ואחר כך נחליף. קטע זה שצריך להחליף אותם זה קצת מעצבן. But I can live with it. מה שכן, נגיד, אני מרגישה שיש לי פחות שליטה מבדרך כלל. כאילו, נגיד עם הקורלינג וואן שלי של המיקה לצורך העניין, אני מרגישה ששם יש לי הרבה יותר שליטה על איזה סוג טלטל אני רוצה. נגיד אם אני רוצה אותם יותר ביצ'י או whatever. ברור שאם אני אעשה את כל הראש עם הדקים יותר, אז זה יצא יותר ביצ'י, אבל עדיין, כאילו,
יש פה קצת פחות שליטה לגבי עיצוב של הטלטל עצמו. באופן אישי יותר קל לעשות בצד ימין שלי, זה גם משהו. אבל גם בבייביליס תמיד יש צד אחד שיותר נוח וצד אחד שיותר מאתגר. יש לי הרגשה שאם השיער שלי היה לך, הוא היה מצליח לתפוס יותר טוב את כל השיערות הקטנות האלה שכאילו כמו אלה. כל מה שאף, baby hairs, היי. או מה שנקרא צמיחה מחודשת. כולנו שונאים את הצמיחה המחודשת, אבל חשוב להזכיר שצמיחה מחודשת זה בעצם הסיבה שיש לנו שיער על הראש. אם לא הייתה לנו צמיחה מחודשת, אז היינו קרחים. הקטע הזה שיש את הכפתור של הקור, שבעצם נותן את האוויר קר ונועל את זה במקום, זה מה זה טוב. תוך כדי שאני עובדת, אני מגלה טכניקות. המשיכה הזאת הלא חזור, ככה אני בעצם מוודא שאספתי את כל השערות מהסוף, אז תראו. אתם רואים איך משכתי את זה הלוך חזור, הלוך חזור? זה ממש אסף את כל השערות ש... שהוא לא הצליח בפעם הראשונה לאסוף. I'm actually kind of loving this. זה לקח לי בערך חצי שעה. כשאני עושה את הבייביליס הרגיל שלי זה לוקח לי כזה 20 דקות, אז זה כן לקח קצת יותר, אבל הייתי צריכה ללמוד את זה. אל תשכחו שאני עושה את זה גם פה, תוך כדי צילום עם מראה קטנה, אז זה לא התנאים הכי טובים. אני חושבת שאם אני אתאמן על זה לגמרי, אני אוכל להגיע לאותם 20 דקות גם עם זה. וואו, I like it. אני ממש אוהבת את המראה שזה נותן עם הגדול, כי אתם רואים, זה לא נראה ממש בייביליס בקבוקים, זה נראה כזה voluminous and I like it. It's like glamorous almost. מה דעתכם? I like it. זה נראה טוב. ממש. שאלה, כמה זה מרזיק, אבל השיער מרגיש כל כך נעים, לא בא לי יותר מדי לגעת בזה, כי אני יודעת שזה ירוס את העמידות של הדבר, אבל וואו, looks good, right? I feel glamorous. טוב, עשיתי הפסקה קצרה, עשיתי כמה דברים בטלפון בינתיים, אז עברו 15 דקות בערך מאז שסיימתי, ותוך כדי שככה אני יושבת, אני לא שמה לב, אבל השיער כזה נרגע טיפה. יש אזורים אבל שאתם רואים שזה כאילו די יצא, אז אני לא יודעת לגבי העמידות של הדבר הזה. אבל אני החלטתי שאני לא הולכת לסיים את הסרטון כאן, כי אני רוצה באמת לתת לכם סקירה מעמיקה וטובה על המוצר הזה. אין לי מה להגיד לכם שלום בעצם, כי עכשיו אתם הולכים לראות את ההמשך של הסרטון הזה. אני מפסיקה עכשיו, אבל אתם ממשיכים. אוקיי, get it. ביי. למחרת בבוקר, האם זה נראה לכם שעשיתי אתמול בייביליס? בא לי להגיד שלא. השיער נראה סבבה כאילו, אבל... אני אגיד לכם מה, אני חושבת שזה יהיה לא פייר מבחינתי לסיים פה את הסרטון, כי אני מרגישה שאני באמת צריכה להשתמש בזה עוד כמה פעמים. אני הולכת גם לנסות, אני חושבת שבשביל להיות ממש פיירית עם המכשיר, אני גם צריכה לעשות את זה כמו שהם באמת ממליצים, ואולי לעשות את זה על שיער רטוב, ולעשות את כל התהליך, וכאלה. אז אני לא הולכת לסיים פה גם, אני מצטערת, זה הולך להיות סרטון נורא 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 ארוך וחופר, אבל בגלל שזה מוצר כל כך יקר, אני רוצה לתת לזה את הכבוד שמגיע לו, ואת הסקירה הכי טובה שאני יכולה. אני רוצה באמת לתת צ'אנס אמיתי, כי אני רוצה ממש לאהוב את המכשיר הזה, אבל מצד שני אני גם רוצה לחסוך לכם כסף אם אני חושבת שהוא לא שווה את זה. אז זה השיער יום אחרי, הוא לגמרי לא עם בייביליס. אני הולכת עכשיו, כאילו הוא יפה, סבבה, אני הולכת להבריש אותו ולהשאיר אותו ככה הרחלה, כי זה נראה כאילו סתם עשיתי פן, אבל בייביליס זה לא. אז אני אראה אתכם בפעם הבאה שאני אתעד מה עוד אני עושה עם המכשיר. אוקיי, ביי בינתיים. היוש! אוקיי, חזרתי, היום יום העצמאות, בגלל זה האיפור הכחול. התקלחתי, אני בפיג'מה, אני רוצה לנסות את זה שוב. אז בואו ננסה את זה שוב, השיער שלי רטוב, אני הולכת להשתמש בפן, בואו נראה מה זה עושה. פן בפנים, let's go. או, יוצא מפה, אוקיי. או, זה לא רע. לא ממש חם,
I like that, וזה עוצמתי יותר ממה שחשבתי. כאילו זה ממש פן. אז אם רגע אני חושבת על האם זה שלם או שווה או משתלם, זה מגניב שמקבלים פן גם בתוך כל הערכה. אני, כמו שאמרתי לכם, רכשתי את הפן בנפרד, אבל לא נראה לי הייתי צריכה אם יש לי את זה. טוב, אני הולכתי לשים חומר בשיער. אוקיי, some leave-in conditioner של Moroccan oil. Love this stuff. זה מה זה טוב. ואני הולכת לשים טיפה מה-volumizing mist בשורשים. אולי זה גם יעזור שיהיה נפח יפה ושזה ירזיק מעמד אולי קצת יותר טוב. אוקיי, נראה לי מספיק. היום אני הולכת להשתמש בקטנים. אני הולכת להשקיע, אני הולכת לראות אם אני עושה עם קטנים, אם זה ירזיק יותר מעמד, בואו נראה. מה שמגניב זה שבאמת השיער מלח ממש מהר הופך להיות יבש. אז יש פה יתרון מטורף שלא צריך לייבש את השיער לפני. That's cool. כשהשיער רטוב, אז המכשיר מצליח גם לתפוס אותו יותר טוב, אם אתם שמים לב, הוא ממש תופס אותו ומסובב אותו, אז כן, אני חושבת שצריך להשתמש בזה על שיער לך. אני פשוט עם האצבעות קצת אפתח את זה, אבל לא יותר מדי, כי אני רוצה באמת שזה ירזיק מעמד. איך השיער מרזיק מעמד? מה דעתך? מה דעתך? מה אתה חושב על השיער שלי? מרזיק מעמד? אני לא יודע, לא נראה לי. זה לא כמו מקודם. לא, אבל זה יפה, זה נפתח יפה, אבל נגיד... את תמיד יפה. אוקיי, אני חייבת להגיד לכם שאני כל כך מופתעת, כי התוסף הזה מדהים. ממש הצלחתי במהירות לייבש ולעצב את השיער בזה שהשתמשתי קודם במברשת העגולה שנותנת קצת ווליום, אתם רואים בשורש, וגם למטה, כאילו יכלתי לעשות גם את כל הראש עם זה, אבל רציתי גם לבדוק את האלה שעושים את הסמודינג, אז יש אחד שהוא רך יותר, שזה הרגשתי לא ממש עושה יותר מדי עבורי, אבל זה הקשיח, אימאלה, תראו, הוא ממש... כאילו עשה לי מראה של מין מחליק, אתם רואים? אני ממש אהבתי. אם אני אעשה עוד קצת פה, אז בכלל זה יראה יותר טוב. בואו ננסה להחליק עוד יותר את האזור הזה. וואו, זה ממש נותן מראה של מחליק, אתם יכולים לראות שהשיער שלי שרוף, אני צריכה להצטפר דחוף. זה, וואו. אוקיי, I love that. בואו נראה אם אולי זה... בואו ננסה עכשיו את התוסף הזה וננסה ככה בפנים, אולי זה יעשה משהו. או וואו, אוקיי, אוקיי, לגמרי הבנתי מה זה עושה, אפשר לעשות את זה. טוב, בקיצור, I take it back, אני פשוט צריך להבין מה כל אחד מהם עושה, כי ביחד, אם באמת משתמשים בכולם ביחד, אפשר להגיע למראה מה זה יפה. וואו, זה מטורף. Oh my god, I love it! זה נראה כזה טוב. המסקנה שלי זה שהדבר הזה לגמרי שווה את הכסף. וואו, ממש. עצם זה שאני יכולה לעשות כל כך הרבה דברים שונים מערכה אחת, מבחינתי זה כן שווה את הכסף. אל תשכחו שגם משלמים פה על טכנולוגיה חדשנית. כמו שעכשיו נגיד תקנו את האייפון החדש, או מכונית היברידית חדשה, לפעמים זה לא הדבר הכי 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 מפנק, או הכי מהיר, או הכי טוב, אבל משלמים פה על חדשנות של טכנולוגיה, ויש כאן הרבה חדשנות של טכנולוגיה. יש כאן באמת מלא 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 תוספות, אפילו מקבלים פה פן עם זה. חוץ מההערה הקטנה על זה שזה לא באמת מחזיק מעמד כמו שהייתי רוצה, זאת אומרת, אם זה היה מחזיק מעמד 3-4 ימים, הייתי אומרת לכם, לא צריך לקנות מכשיר אחר ביקום ever, זה יש בזה הכל. אז זה ההערה הקטנה שלי. But other than that, I love it.